טוב. יום טוב. רוצה אחד? איזה שאני רוצה? בטח. המתכון שזה ניסיוני, אז הלכה יותר כאן. חסר גוזים, אה? כן, זה נורא. מרגישה שהגעתי לגן עדן. נפלתי מקונדיטור מקצועי, אה? שלח. לא, אולי יש יותר מקצועי. למה באמת שיותר עברו לבנים הבריטים? מנקה עברייה, מה את פה בשביל הכיף? את רוצה להביא כסף הביתה. אני מצטערת, לא התכוונתי. ההורים שלי לא השיגו סרטיפיקטים, והם בריטים משלמים טוב, ואם זה מה שצריך לעשות כדי שהאחים שלי יקבלו אוכל ובגדים, אז זה מה שאני אעשה. אתה צודק. טוב, להתראות.